ברוכים הבאים למשכן לילה, טוב שאתם איתנו יום ראשון, שבוע טוב. קראו כמה דברים מעניינים בסוף שבוע האחרון. לאחר שנסגרו הרשימות וראש הממשלה בנימין נתניהו החליט שהוא מייסד כאן בישראל בלחץ לא מתון וגם לא סטנדרטי את הימין הקיצוני החדש, ממש יומיים לאחר מכן הוא חתם על סגירת הארכיונים לעוד 20 שנה. ככה, בשביל הכיף, נראה שמדינת ישראל, מדינתו של העם היהודי, קיבלה משמעות. למי שאינו זוכר, מדינת ישראל הוגדרה כמדינתו של העם היהודי. לא של אזרחיה, חס וחלילה, לא של היהודים היושבים בקרבה, אלא של העם היהודי כולו. מה זאת אומרת? ובכן, זה אומר שכל היהודים, בלי יוצא מן הכלל, בין אם הם אזרחי מדינת ישראל ובין אם לא, בין אם הם מתגוררים כאן או לא, שותפים למדינה. שאם לא כך הוא, ואתם מתעקשים לקרוא להם לבוא הביתה, יש לשנות את בסיס הגדרת המדינה. כל עוד לא משנים, הם שותפים. זה התחיל עם מתווה הכותל, שהרי, כידוע, יהדות ארצות הברית רואה את הדת באופן שונה ממה שרואים כאן בארץ. הממסד שם הוא יותר פלורליסטי, רפורמי ופחות קשיח. אבל זה דיון שכבר התקדם והבלגן חגג. אולם בימים האחרונים נראה שנחצה קו אדום ביחסים בין ישראל ליהדות ארצות הברית. להזכירכם, יהדות ארצות הברית מהווה כיום כמחצית מהיהודים בעולם, כ-6 מיליון. בעוד ישראל מהווה את החצי השני. העולם היהודי הופך לדו-קוטבי. אותם יהודי ארצות הברית הגיבו בצורה חריפה ביותר ללחץ של ראש הממשלה על הבית היהודי להתאחד עם הרשימה הכהניסטית, עוצמה יהודית. בתגובה הם אמרו, העמדות של עוצמה יהודית הן פוגעניות ואינן מייצגות את ערכי היסוד עליהן הוקמה מדינת ישראל. כמו כן, במבט לבחירות, הממשמשות ובאות, אייפק מחזקת את התחייבותה לישראל, דמוקרטית ויהודית, שאנו מקווים יהיו המנצחים האולטימטיביים של מעגל הבחירות הקרוב. שימו לב, דמוקרטית ויהודית, לא יהודית ודמוקרטית. בנוסף, בעיתון אולי המפורסם בעולם, הניו יורק טיימס, עולה עוד תהייה לגבי ילדי תימן, מזרח והבלקן החטופים. שם שואלים שאלה פשוטה, מדוע במדינת ישראל הדמוקרטית לא מתייחסים לאלפי עדויות של משפחות על הילדים החטופים? מוסיפים, מדוע חתם ראש הממשלה על חיסיון ארכיוני לעוד 20 שנה נוספות? נראה שענייני ישראל, למרות הרצון שלנו להשאירם פנימה, זולגים לביקורת עולמית. כנראה שהמינוח מדינת היהודים הוא חרב פיפיות, שלא נוח לכולנו עמו. אבל זה מה שיש בינתיים. ובמקום לצאת ולנסות ולקבל את הביקורת, אולי הגיע הזמן להישיר מבט ולחשוב מה אנחנו רוצים. להתבלט כמדינה שבה גופים קיצוניים יקבעו את הרכב הקואליציה הבאה, להמשיך ולחשב למדינה שמסתירה מאזרחיה את גורל ילדיהם, או אולי לנקות את הפוליטיקה מקיצוניים ולתת הכרה, צדק וריפוי למשפחות שעברו את ההכחשה והשקר של המדינה עד ימינו אנו. אז מה יש לנו היום במשכן לילה? מנכ״ל הביטוח הלאומי שלנו, מאיר שפיגלר, יענה לשאלות. התקשורת העולמית מדברת על חטיפת ילדים בזמן שבארץ מעריכים את סגירת הארכיונים. ארכיון חדש שמוקם בימים אלו, ארכיון אזרחי של מאבקים חברתיים. ספר חדש שיצא לאור, שאני מאוד התרגשתי לקרוא אותו, ילדה רעה, המחברת נעמי לויצקי תהיה כאן איתנו. ולסיום, קצת מוזיקה עם נומקה. היא תהיה איתנו. וכמובן, תודה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים. אל תזוזו, משכן לילה, מעברון ומתחילים. אולי אחד הדברים הלא יאומנו שקרו בסוף שבוע האחרון, כן, אני גם מנוי לעיתון הזה, ניו יורק טיימס, אני מדי פעם קורא אותו, עיתון הכי גדול בעולם, אבל מי סופר, ואני מגלה כתבת ענק על ילדי תימן, המזרח והבלקן החטופים. ענק. איתנו על מנת להסביר לי מה זה אומר שבעיתון הענק הזה מפרסמים כתבה ענקית. אנחנו נראה לכם אותה על הקיר מאחוריי בקרוב. דוקטור דוד מקלברג, החוג למדע המדינה ותקשורת, האקדמית עמק ישראל. דוד, ערב טוב, מה שלומך? היי, הני, מה שלומך? בסדר, תודה. תגיד לי, אתה צפית בתמונות? מהניו יורק טיימס? כן, אני ראיתי את זה. ראיתי את הכתבה. תגיד לי, איך זה יכול להיות שבעיתון אולי הכי גדול והכי מפורסם והכי חשוב בעולם, מקבלת כזאת כתבה ענקית, בעיקר על העדויות,
ובארץ, בוא נאמר, דממה. כי הניו יורק טיימס הוא עיתון ליברלי אמיתי, הוא משקף סדר יום ליברלי, זכויות אדם, זכויות אזרח, מה שבארץ לא קיים בכלל, השיח הזה נמחק לחלוטין. העיתונות בארץ היא עיתונות שיש לה את הסדר יום שלה, היא יודעת מה חשוב ומה נכון, והחשוב ונכון הוא תמיד נושאים ביטחוניים, כל דבר שקשור לחברה, בדרך כלל נדחק למקומות שוליים לחלוטין. אבל אתה יודע, דודי, תשמע, יש פה סיפור קצת יותר עמוק מזה. אני קראתי את כל הכתבה, ובכתבה מוזכרות וחוזרות ומוזכרות עדויות של הורים, שאצלנו בארץ, עזוב, לא חושפים, לא מתייחסים אליהם, כאילו זה נראה שולי. כמובן שיש את עמותת אמרם שעושה עבודת קודש בעניין, ועוד קבוצות אחרות, אבל באופן כללי, פתאום אתה מגלה שיש מקום לתת אור לעדויות של הורים, ובארץ זה לא קורה. איך זה יכול להיות? אני חוזר, זה הסדר יום של הניו יורק טיימס, שצריכים לדבר על נושאים ביטחוניים, הוא שם. אבל שצריך לחסור דברים, זה עיתון חוקר. בארץ אין יותר עיתונות חוקרת, העיתונים הגדולים, הרשתות, החדשות שאנחנו רואים בערוץ אחד, בשתיים, הם לא חדשות חוקרות בכלל. הן פחות או יותר מעבירות לנו מה שמקבלי החלטות רוצים שיעבור אלינו. וכל הדברים שהם חברתיים, תיקח את חטיפת ילדי תימן, אתה מדבר על משהו של שנות ה-50. 60 ו-70 גם. זה נכון. אני מדבר על בתי חולים היום, אני מדבר על תאונות דרכים, אתה שומע על הדברים האלה? זה לא מעניין אף אחד. אם אנחנו נתחיל לדבר על הנושאים האלה, ואלו יהיו הנושאים החשובים, האליטות יתחלפו. האליטות דוחפות לנו ביחד עם התקשורת שהולכת באותו כיוון את אותם נושאים ש... איך אמר ראש ממשלה? הנושאים המשעממים לא נמצאים שם, זה משעמם. מה, נדבר עוד פעם על ילדי תימן, נדבר עוד פעם על בתי החולים, משעמם. אבל אתה יודע מה, תן לי רגע להקשות עליך. בארצות הברית מדברים על הדברים האלה, יש עיתונים ליברליים, והנה טראמפ בשלטון. טראמפ הוא לא בדיוק ליברל שמאלני בעד נושאים חברתיים. נכון, אבל השליטה של טראמפ בתקשורת היא הרבה יותר נמוכה מאשר השליטה של האליטות פה בתקשורת. טראמפ יש לו את ערוצי התקשורת שלו, שאתה לא תראה בפוקס ניוז את הכתבה שראית על החטיפות האלה. שם זה לא התפרסם. התקשורת בישראל היא תקשורת קטנה, מצומצמת, ובעיקר בשנים האחרונות מפוחדת. היא לא תצא ותדבר על נושאים מסדר גודל הזה. זה פשוט לא מעניין, צר לי להגיע, אתה יודע, זה מעניין אותנו כציבור. זה לא, התקשורת לא מתייחסת, זה לא מעניין את התקשורת, זה לא מעניין את האליטה, ולכן זה לא קיים. אז גם, מה? גם שדיברו על ילדי תימן, אז כן, זה היה קצת רעש, וזה נמחק, לא ממשיכים לדבר על זה בכלל. אצלך בזה, אני ראיתי את הרעיון שראיינת את יושבת ראש הוועדה לחקירת ילדי תימן. נורית קורן, חברת הכנסת נורית קורן. נורית קורן, והיא אמרה, כן, איבדתי עניין, ההורים שלי כבר לא בחיים או משהו כזה, ואיבדתי עניין. זה הכל עניין אישי, את מישהו זה מעניין, מחברי הכנסת, השרים, הוא יעלה את זה. אם לא, העיתונות בטח לא תעלה את זה. היא תעלה את זה פה ושם, אבל זה לא משהו שישאר קבוע על סדר היום. אז בוא אני אשאל אותך, כאילו, אם כולם מדברים על ישראל כמדינה מודרנית, מתקדמת, מערבית, שאני לא בטוח שזה דברים טובים, לא מודרני, לא מתקדם ולא מערבי, אבל בוא נניח וכולם יגידו... אני לא בטוח גם שזה קשור לישראל, אבל כן, תמשיך. כן, בדיוק, זה בדיוק היה המשפט הבא שלי. אבל בוא נגיד שכולם יגידו את זה, וגם זה לא נכון. איפה פה מדברים? שוק התקשורת, שוק התקשורת, שוק התקשורת. איזה שוק תקשורת אנחנו מדברים? אם הכל כגודל ראש סיכה והכל מנותר, אז אולי כדאי לא להישען על התקשורת הזו. יש, אין תקשורת חופשית במדינת ישראל. היא תקשורת מאוד מצומצמת, שנשלטת על ידי קבוצה מאוד מאוד מצומצמת, שלכולם שם יש קשרים עם כולם, גם ביניהם לבין עצמם מבחינה כלכלית, גם עם האליטה השלטת. אני לא צריך להתחיל לציין מספרי תיקים שנמצאים עכשיו בחקירה על הקשר בין הפוליטיקה לבין התקשורת. זה קבוצה מאוד מצומצמת שמקדמת בעיקר את האינטרסים שלה. לא את האינטרסים של הציבור. המקום היחיד שאתה יכול למצוא אינטרסים של ציבור, כנס לאינטרנט. כנס לאתרים באינטרנט, תראה מה אנשים כותבים, בלוגים. יש אתרים מדהימים באינטרנט. בתקשורת המסורתית לא תמצא את זה. תן לי את במשפט סיום, את העשר שנים הבאות ולאן אנחנו הולכים בעניין הזה, המים אותם מים, השמיים אותם שמיים, או שתהיה מהפכה? חוששתני שזה מה שנראה מהתקשורת המסורתית, אבל
אם הצפי, כפי שרואים ברחבי העולם, שהתקשורת החדשה, שהבלוגים, שאנשים פרטיים ישתלטו יותר ויותר וישפיעו על המסורתית, אז לא תהיה לה ברירה, אלא לעקוב אחרי מה שאנחנו רוצים לשמוע. דוקטור דודי מקלברג, החוג למדע המדינה, אקדמית עמק יזרעאל, תודה רבה לך, שיהיה לך ערב טוב. תודה, אני ערב טוב. אני חושב שאנחנו הולכים למעברון, ואז יש לי פה מרואיין, חשוב. זה האיש שכולם מחכים לו, רק שתדעו לכם. הכרתי אותו יום אחרי הכניסה שלו לתפקיד באיזשהו רעיון עיתונאי, ומאז אמרתי לו, אנחנו צריכים לשבת ולדבר, ואני באמת חושב שצריך לדבר איתו, כי אני חושב שהוא מנסה לעשות עבודה, ואני קורא דברים, אבל היום בואו נעמת אותו עם השאלות. אני שמח לארח את מאיר שפיגלר, מנכ"ל ביטוח לאומי, ערב טוב, תודה רבה שבאת אלינו. ערב מבורך, תודה רבה לך. איך אתה מרגיש? טוב מאוד. שנת חסד בתפקיד כבר עברת, נכון? זו לא הייתה שנת חסד, זו הייתה שנה של עשייה. ואני מקווה מאוד שכך יהיה גם בשנים הבאות אחריה. תשמע, אני רוצה, בוא נריץ את השאלות כדי שנוכל לעשות את הדברים האלו. תראה, עולה השאלה התמידית. כולם משלמים ביטוח לאומי, ואנחנו קוראים בכל מיני עיתונים, ויש לי פה כתבות כאלה ואחרות, שבעצם אנחנו צפויים באמצע שנות ה-2030 כאלה, הכסף ייגמר בביטוח לאומי. יש יותר מדי ידיים בוחשות בביטוח לאומי. זה נכון או לא נכון, ומה אתה עושה בעניין? לא בדיוק ידיים, אלא פשוט הכסף. שאנחנו גובים מהציבור, עובר דרך קבע, העודפים עוברים דרך קבע לתקציב המדינה, ולכן בהחלט יגיע מצב שבו ההכנסות תהיינה פחותות מההוצאות, והביטוח לאומי יגיע למצב של חדלות פירעון, ואומר לא נוכל לתת מענה לכל הזכויות של המבוטחים, ולכן אנחנו פועלים למנוע את המצב הזה, להקדים תרופה למכה, ולדאוג לכך שבכל עת, הביטוח הלאומי ייתן את מלוא הזכויות לכלל התושבים מדינת ישראל על בסיס ההתחייבויות שלו והזכויות שלהם. תגיד לי רגע, כי זה מצב לא בריא, זה מצב גם לא נורמלי. נכון. יש מוסד, שהוא מוסד לביטוח לאומי, שאמור לדאוג לקצבאות, כולל קצבאות פנסיה, שהם לא מי יודע מה גבוהות. הם לא פנסיונית, הם נקראות קצבאות, כי זה לא פנסיה. קצבאות זקנה, אני נכון. מסכים איתך, אבל... ואז בעצם אתה אומר לי, תקשיב, הני, בסוף השנה אני מגיע ליתרות, במקום להכניס את הכסף לאיזשהו בנק שבו אני אוכל להשתמש בכסף בעתיד, מי לוקח את הכסף? מי זה? משרד האוצר, המדינה, תחת איזה סעיף? יש הסכם שנחתם בזמנו באוקטובר 1980, במסגרתו בעצם הביטוח לאומי מעביר את מלוא העודפים לתקציב המדינה. הם עוברים למשרד האוצר, ומשם הם נכנסים כמקור תקציבי לתקציב המדינה. כנגד כמובן הכספים האלה, המדינה מרשה לעצמה לתקציב הוצאות. אבל יש עוד משהו שעושים לך. מחייבים אותך לקנות אג"חים של המדינה. מחייבים אותך ללכת בעצם נערי האוצר באים אתה יודע מה השאלה שלי פשוטה. אתה מנהל את הביטוח הלאומי או שיש לך שותפים לניהול? את הביטוח לאומי אנחנו מנהלים. לצערי הרב, בכל מה שנוגע לכספי המבוטחים, פני הדברים שונים. הכספים האלה עוברים דרך קבע למשרד האוצר, מנפיקים אג"ח, אבל אך ורק בצורה רישומית. זה לא אג"ח שכיר, כמו שאנחנו מורגלים בו, אלא יש הליך רישומי ותו לא. והכסף הזה הוא כסף של המבוטחים. תסביר אבל לאנשים מה זה הליך רישומי. אנשים כותבים שורה, ואומרים לך, תמורת השורה הזאת שאנחנו פה מנפיקים, אתה צריך לתת לנו כך וכך סכום כסף. בגדול. הטבת לבטא את מצב הדברים. זה לא שאתה יכול למכור את השורה הזאת. לא, אני לא יכול לעשות שום דבר. הטבת לבטא את פני הדברים, הכסף עובר, הוא נמצא במשרד האוצר, נכנס לתקציב המדינה, הוא לא נמצא במצב שמחר מחתיים הביטוח הלאומי נדרש לו, והוא יכול לעשות מעשה ולקבל אותו כדי לתת מענה לזכויות של המבוטחים. יש לזה שם אצלי בשכונה. אני קורא לזה ישראבלוף. זאת אומרת, אני כל חודש משלם ביטוח לאומי ליטרת בשר, ביטוח הלאומי מקבל את הכסף, אבל בעצם האוצר עושה ויקח. איך אנחנו מפסיקים את הדבר הזה? ביטול ההסכם הוא הצעד הראשון, וטיפול בכספי המבוטחים במסגרת נאותה של גוף רציני, מפוקח ומבוקר, תחת קורת הגג של הביטוח הלאומי, ולא על בסיס מעבר הכספים האלה לתקציב השוטף של המדינה. זאת אומרת, אתה בעצם אומר, תקשיב, המדינה תמנה את ידה בכיס משנת 1980, אוטוטו כבר... אגב, ב-1955. כן, אבל מ-1980 יש חקיקה מסודרת... לא חקיקה, הסכם מסודר נוסף.
ובעצם בכמה כסף מדובר? משנת 1980 בוא נראה. תראה, ישנם שני סכומים. סכום אחד שבגינו ישנו רישום, מדבר על סדר גודל של כ-210 מיליארד שח, וישנם סכומים נוספים שהצטברו לכדי סדר גודל של כ-150 מיליארד שח, שהביטוח לאומי ביצע תשלומים בהתאם להוראות והנחיות משרד האוצר, והסכומים האלה בכלל לא רשומים ולא מתועדים בשום מקום. פירוש הדבר, שככל שאנחנו אכן נתיב להוכיח שהכספים האלה אכן שולמו, והם כספי המבוטחים ומגיעים בדין למבוטחים, אזי מדובר בסכום מצטבר שנושק לקרוב ל-400 מיליארד שח. נשמע לי מופרך. מדינת ישראל בעצם מכניסה את היד לכיס של המבוטחים, לוקחת את הכסף, עושה בו כבשלה, ובסופו של יום אתה צריך להוכיח שהכסף יצא ממך. זה כרגע פני הדברים. לגבי חלק מן הסכום, אותו ציינתי בסוף דבריי, כן. כן, 140 ו... כן. ומי השר הממונה שאמור לעשות את הדבר הזה? לא שר. הביטוח לאומי נמצא תחת קורת הגג של משרד הרווחה. שר הרווחה והשירותים החברתיים הוא אמון על המדיניות וההתנהלות של הביטוח הלאומי. אבל מי שמבצע את הדברים האלה הלכה למעשה, זה הביטוח הלאומי, בהתאם להחלטות ממשלה והסכמים שנחתמים בין הביטוח הלאומי לבין המדינה. בדיוק כמו שציינתי לפני רגע, שיש הסכם כזה שבוטל, ולעת עתה ניתן לו פרק זמן לניהול מסע ומתן בין חודשיים, לאחריהם או בסיומם, הביטוח הלאומי יחליט כיצד להמשיך ולנהוג בכל מה שנוגע לכספים שמבוטחים אל מול משרד האוצר. מסע ומתן אין עכשיו, יש בחירות. המסע ומתן התנהל. מי שלוקח את הסוגיה הזאת לידיו ומנסה לנהל את המסע ומתן עם משרד האוצר והביטוח הלאומי, זה מנכ"ל משרד ראש הממשלה. הייתה ישיבה אחת בראשון, ב-11 לפברואר. אנחנו מצפים להאיץ את המסע ומתן ולנסות להגיע להסכמות ככל שניתן, בלוח הזמנים שנקבע לשם כך, וזה סוף פברואר 2019. וזה בעצם ישנה גם את העתיד, מבחינת חוסר היכולת של הביטוח הלאומי לשלם את קצבאות הזקנה וקצבאות באופן כללי בעתיד, ברגע שההסכם הזה ישונה. שתי סוגיות הן ניצבות במסע ומתן הזה. הראשונה והחשובה מכולן היא דאגה לאיתנות הפיננסית של המוסד לביטוח לאומי, כלפי כל הציבור במדינת ישראל. הסוגיה השנייה זה היכולת של הביטוח הלאומי להתנהל ולתפקד באופן עצמאי ללא שיקולים זרים, אך ורק לטובת מתן מענה שירותי ראוי ביותר לציבור. אוקיי, אז בוא נדבר על המענה השירותי לציבור. תראה, אתם מדורגים לא טוב, אתה יודע את זה. הביטוח הלאומי מדורג לא טוב. זה לצערי הרב לא סוד. ואנחנו מגלים מדברים שונים שאנשים פנו אליי, וגם קראתי ובדקתי וחקרתי, שירות ציבור, התנהגות קלוקלת בוועדות, ניסיונות נועלים לפגוע באנשים או בזכויות שלהם, קבלת קהל בצורה מסודרת, תפסים שלא ברורים. עכשיו, אנחנו נמצאים בעידן חדש, עידן אינטרנטי, אתה גם יודע, מי שמגיע אליכם, זה לא בדיוק העשירים בארץ. למה לא נעשה מהלך כולל לשנות את פני הדברים בתוך ביטוח לאומי? ראשית, השאלה הזאת תקבל מענה מפורט בכך שמאז כניסתי לתפקיד, לפני כשנה, כמו שאתה ציינת, נעשים הרבה מאוד פעולות בעניין. ודווקא אני אתחיל עם הסוגיה שמבחינתי הייתה בהי הידיעה בראש סדר הדברים שאני ניסיתי להטמיע בתוך המערכת. כל מי שבא לביטוח הלאומי, כדי לקבל את מה שמגיע לו, הוא ישר ירא שמיים, נקי כפיים, שבא לקבל את מה שמגיע לו בזכות מלאה ולא בחסד של איש. כל עוד לא הוכח אחרת. כך אנחנו מקבלים את התושבים, את הפונים, את המבוטחים, ובאופן הזה אנחנו גם מתייחסים לצרכים ולזכויות שלהם. חוץ מזה, ישנם הרבה מאוד שינויים שכבר קיבלו ביטוי בשטח, ואנחנו לרגע לא מקלים ראש בתודעה, בעצם בתדמית הלא חיובית שיש לביטוח הלאומי בקרב הציבור במדינת ישראל. אנחנו עושים את הכל כדי לשנות את זה באופן שוטף, מתוך כוונת אמת להוכיח, לא בדיבורים, במעשים, שהביטוח הלאומי ראוי להיות בקדמת הבמה מבחינה שירותית ומבחינת ההסברה שלו והנתינה שלו לאלה שנמצאים בתחום הטיפול שלו. ולענייננו, אנחנו מקדמים בקצב מואץ את האפשרות להשתמש בעזרי תקשורת מתקדמים, כל הטכנולוגיה, המערכות המקוונות, כך שאנשים יוכלו להגיש בקשות, תביעות, מבלי להגיע לסניפי הביטוח הלאומי, להפחית בצורה ניכרת את הבירוקרטיה, לקדם את
האפשרות לתת מענה בלוח זמנים קצר. למשל, במסגרת הפניות לקבלת זכאות לקצבת סיעוד, אנחנו מעבירים את מרכז הכובד לבדוק את הזכאות של המבוטחים במסגרת מסמכים רפואיים, מבלי להידרש לשלוח מאבחנים אל הבתים של האנשים, לבדוק אותם באותן בדיקות שאני מעדיף שלא לדבר עליהן, בוודאי שלא, אנחנו מודעים לזה ואנחנו עושים את הכל כדי להפחית את הצורך באותן בדיקות ומפגשים, ולהעביר את האפשרות לתת מענה לזכויות של אותם אנשים שנזקקים לסיוע סיעודי באמצעות מסמכים רפואיים, שזה אומר לא מגיעים למבוטח, לא מעבירים אותו את אותן סדרת שאלות ובדיקות שהשתיקה יפה להן, ומעבר לכך באפשרות המערכת לתת מענה בטווח של מספר ימים ולא חודש או חודשיים כפי שהיה עד כה. שנה או שנתיים. גם לגבי, לא שנה שנתיים, אבל זה בוודאי הייתה תקופה לא סבירה מבחינת משך הזמן שלה. כך גם לגבי המכתבים. תושבים מקבלים מכתבים מהביטוח הלאומי. אנחנו עורכים רוויזיה מקיפה בכל מה שנוגע למבנה המכתב ולתוכן שלו, כך שהמסר או התשובה, התוכן שאמור להגיע לידי המבוטח, יהיה קרי, פשוט, ממוקד ותו לא. וכל שאר הדברים שאמורים לך ולתת מענה משפטי למלל שנמצא שם, יהיו בהמשך. אבל המבוטח, כמו רציו במסגרת של פסק דין, יש לך את הרציו, כלומר, מלל קצר, ממוקד, פשוט, קרי, אנשים יבינו מה כתוב שם. בדיוק, קרי, קרי לכל אחד ואחד. אני אגיד לך, תראה, הרבה אנשים אומרים לי, אחת התלונות הגדולות ביותר על ביטוח לאומי שאני קיבלתי, תשמע, אי אפשר להגיע אליהם לבד. אם אתה לא בא בלי איזה פונקציונר, עורך דין או ארגון, נוצרה כלכלת על סביב ביטוח לאומי. זאת אומרת, אם אתה רוצה לקבל את מיצוי זכויות ביטוח לאומי, תיקח עורך דין, קח איזה חברה, זה יביא אותך למיצוי זכויות, תלך לבד, ידרסו אותך. אני, קודם כל תודה על זה שהעלית לי להנחתה, יאללה בסדר, את צורת התנהלות הדברים הזאת. אז כך, ראשית, מבלי לפגוע בעיסוקו של איש, הביטוח לאומי, בוודאי ובוודאי במסגרת הנושאים שאותם אני מקדם, עושה הכל על מנת שהתושבים, האזרחים, אלה שתובעים את הביטוח לאומי, יוכלו לקבל את מלוא המגיע להם בצורה ישירה, מבלי להידרש לסיוע של גורמים נוספים. ולענייננו, יש לנו יד מכוונת, שעד היום הייתה פרוסה בארבעה מוקדים, היום היא הולכת להיות פרוסה בכל הארץ, בתשעה מוקדים. יד מכוונת זה אותו גורם שמסייע לתובעים, להכין אותם לקראת הגעה והופעה בפני הוועדות הרפואיות. ביטוח לאומי? מטעם הביטוח הלאומי, רק רגע, הם עצמאים לחלוטין, הם מאפשרים אפילו וידאו קונפרנס, זאת אומרת אפשרות לבחון את מצבו של המבוטח שתובע את הביטוח הלאומי, מבלי שהוא יידרש בכלל להגיע למקום שבו נמצאים אותם רופאים, אלא על בסיס דין ודברים באמצעות המערכת הוידאו קונפרנס, אנחנו מנתבים אותם, מלווים אותם, זאת אומרת לא אנחנו, היד מכוונת מלווה, מכוונת ללא עלות של פרוטה אחת עד לסוף התהליך, ועשינו, ערכנו בדק בית לראות מה שביעות הרצון של אותם מבוטחים שנעזרו ביד המכוונת, ומסתבר לא רק לפני שהם הגיעו לוועדה הרפואית אלא גם אחרי שהם היו בוועדה הרפואית וקיבלו את התשובות של הוועדה הרפואית, ששביעות הרצון מהשירות הזה היא נושקת ל-95%. כמה אנשים משתמשים בשירות עד עכשיו? זה עניין של פיקים, אנחנו מעבירים מדעים אודות השירות הזה באמצעות הפרסום שאנחנו דוחפים באמצעי התקשורת השונים, אבל באופן כללי יש פניות רבות לשירות הזה. אתה שואל אותי מספרים, לא התכוננתי ספציפית לתת מענה ישיר מספרית, אבל הערכה שלי באחוזים, סדר גודל של עשרות אחוזים מכלל אלה שתובעים את הביטוח הלאומי. רק רגע, חכה. רגע, אני שאלת עוד ידנו נטויה. אוקיי. בוודאי. הוא בא מוכן לרעיון. אני הודיתי לך מראש על השאלה. יש לנו גם שירות שנקרא מחלקה ראשונה. הביטוח הלאומי פורס, כרגע הוא פורס ב-20 בתי חולים, והשנה אנחנו הולכים להתפרס בכל בתי החולים בארץ. כל בתי החולים בארץ, כך שמי שמגיע לבית החולים, אנחנו מגיעים אליו באמצעות נציגי הביטוח הלאומי, בוחנים את מצבו, בודקים את המסמכים הרפואיים שנוגעים אליו, ועוד בטרם הוא עוזב את בית החולים חזרה לביתו, יש לו את מלוא הזכויות
שהוא זכאי להם מתוקף... אומרת, לא צריך לחכות לכסף חזרה, תקופה, אפשר למלא את הכל בית חולים. אבל עכשיו רגע, אני אשאל אותך את השאלה האחרונה, כי לוחצים עליי באוזן, רגע, אני אשאל, חכה, אני מביא לך עוד להנחתה. לפעמים הם מקבלים את הזכויות עוד במהלך אשפוזם בבית החולים. פנטסטי. רגע, עכשיו אני אשאל אותך עוד שאלה. תראה, אומרים ביטוח לאומי הכי קל, חייבים לך כסף ונכסים לך לחשבון בנק מושכים. אבל הרבה מאוד אנשים כתבו אליי, חיילים משוחררים, אנשים פנסיונאים. שוב תודה. יש כסף בקופת הביטוח הלאומי שמגיע לנו ואנחנו לא יודעים. למה לא מחזירים את הכסף? אז קודם כל, שוב תודה. היום אני רק מודה לך. בעניין חיילים שסיימו... מקבל החזר מביטוח לאומי? נראה מה נעשה בנושא. בעניין חיילים שסיימו את שירותם הסדיר ונקראו לשרת במילואים. אז אכן, לא חיכינו שיתבעו. מצאנו. במסגרת מאגרי המידע שיש לנו, שישנם חיילים, זאת אומרת, חיילים משוחררים, ששרתו במילואים ולא קיבלו את מה שמגיע להם מבחינת תגמול השירות. אנחנו הצלבנו נתונים, איתרנו את הזכאים לגמול עבור ימי המילואים, העברנו לחשבונות הבנקים שלהם את התגמול שמגיע להם, מבלי שהם בכלל ידעו על כך. ורק לאחר מכן הם קיבלו מכתבים, שהסבירו מה פשר הכסף שעבר מהביטוח הלאומי לחשבון הבנקים שלהם. נתקלתי בכמה מהם. הם פשוט היו עמומים. והם אמרו, חזון אחרית הימים. ביטוח הלאומי בדרך כלל לוקח, לא נכון, נותן. לא. מבחינתי, בראש ובראשונה, אנחנו מתכוונים לתת לכל המבוטחים, לכל הציבור במדינת ישראל, את מה שמגיע לו. במקביל, כמובן, לקבלת דמי הביטוח, שבחוק אנחנו מחויבים לגבות מהם. לפני שהם צועקים אליי, חייבים לסיים, אני שואל שאלה על העצמאים והפרילנסרים. מתי מכניסים אותם לתוך ההסכם של הביטוח הלאומי? זה נמצא על שולחן הדיונים. כמו שאתה יודע, המערכת כרגע לא נמצאת בימים כתיקונם. השר מוביל את זה, מקדם את זה, ביחד עם האורגנים שמייצגים אותם. העצמאים למיניהם, התעשיינים. אני מקווה מאוד שנוכל לקדם את הנושאים האלה שנוגעים אליהם בצורה מסיבית יותר, עניינית יותר, בקדנציה הבאה של כנסת ישראל. אנחנו ממשיכים לבדוק אתכם, אני אזמין אותך עוד שנה לעוד רעיון, לדבר על מה התקדם בשנה האחרונה. זה נשמע לי לא רע. נשמע לי לא רע. אני מחכה עכשיו שתגיד לי שההסכם שונה. מאיר שפיגלר, מנכ"ל הביטוח הלאומי, הגיע אלינו, תודה רבה, מעברון ולאייטם הבא. אני תודה רבה. שיר על מצוקה שכונתית שלנו, אני אשר אותו ועצוב לי בפנים. זה שיר על בעיה חברתית אצלנו, אני מזמזם אותו ורע לי מבפנים. גם אם תהיה לצידי זה לא יספיק לי אף פעם. והנה אנחנו חוזרים, ואיתי עכשיו יוזמה חדשה מהממת. מנכ"ל הביטוח הלאומי דרך אגב אמר לי, תזמין אותי, אני מוכן לבוא כל הזמן. אני אזמין אותו, אנחנו נמשיך לשאול, כי אנחנו נבדוק עכשיו את כל מה שהוא אמר לו, ואז נזמין אותו שוב פעם לרעיון. אבל עכשיו אני רוצה לדבר על יוזמה חדשה. פנטסטית, פנומנלית, חשובה בעיניי, יוצאת דופן. אני אגיד דבר אחד, למגינת ליבי זה עדיין לא המדינה שעושה אותה. אבל זה גם לשמחתי לא המדינה שעושה אותה. איתי, עורכת הדין, ספיר סלוצקי אמרן, ערב טוב לך, מה שלומך? מה העניינים, מה אני? חכי רגע, תני לי לקרוא את כל. רכזת ארכי פרחי, ארכיון אזרחי למאבקים חברתיים, עמיחי המינל. פנטסטי. כן. אז קודם כל, ספרי לנו מה זה הארכיון הזה. טוב, אז אהבתי את השם. כן, אהבת? ארכי פרחי זה יש. אז יש, אנחנו כולנו מכירים את ארכיון המדינה, ומה עושה ארכיון המדינה? הוא מספר את הסיפורים, לוקח את החומרים מנקודת מבט מסוימת. חשבתי שתגידי ארכיון המדינה, כל פעם נחסם לעוד 20 שנה כדי לא לספר את הסיפורים. אז ארכיון המדינה מצנזר, וארכיון המדינה כרגע בתהליך של להראות לנו פחות דברים, ולחשוף גם פחות חומרים ממה שהיינו רוצים שיחשף. כשאנחנו לא רואים את החומרים האלה, אנחנו לא מכירים את ההיסטוריה שלנו. עכשיו, אותי מה שמעניין בתור אקטיביסטית, בתור מי שחלק ממאבקים, ובמיוחד במאבק מזרחי, מאבקים של עוני, מאבק הדיור ציבורי, מאבקי דאטה, אני רוצה להכיר את ההיסטוריה של המאבקים האלה, ואני לא מכירה. ולפעמים זה נראה כאילו מתחילה איזושהי קבוצה עם הרבה רצון וכוח, שמציעה את הגלגל מחדש, ולא מכירה את האנשים שהיו הראשונים להישכב על הגדר, בשביל לקדם את המאבקים האלה, דברים שלפעמים אנחנו לוקחים כמובן מאליו היום. אנשים שלא קיבלו קרדיט, לא קיבלו הערכה, אנחנו לא מכירים את השמות, את הסיפורים, האנשים שמסתתרים מאחורי... זה מתחבר מצוין לאייטם הראשון שלנו, שהתקשורת הממסדית בישראל בעצם היא... חותכת פינות, מה שמתאים לה היא פותחת, מה שלא מתאים לה היא לא פותחת, ואני מעריך שאם את מדברת על מאבקים אזרחיים, זה לא בדיוק מה שמתאים לה. תגידי לי רגע משהו, מה בתוך המאבקים? בואי תצייני לי משהו אחד ספציפי, שכאילו התחלת לאסוף חומרים, ואמרת, בואי נתשמע, יש פה משהו מדהים. מה שאנחנו עושים זה לעבוד עם סטודנטים, אני מעבירה קורס במכלל המנהל,
כל סמסטר מתמקד בנושא מאבק אחר. הסטודנטים לומדים על המאבק, מכירים את האנשים שהיו פעילים בו, אוספים את החומרים, ואז אנחנו הולכים לעשות דיגיטציה לכל החומרים האלה. וואו. אי אפשר גם להגיע למקום במכללה בשביל לראות את החומרים, אבל גם כמו שאתה מחפש היום באתרים, שוב, אני אתן דוגמה על ארכיון המדינה וארכיונים אחרים, תוכל ממש לחפש, תכתוב, לא יודעת מה, ריקי בן לולו, ראובן אברג'יל, ויהיה לך את הקטגוריות, ותוכל לראות ממש את הכל. אז אם אני ארצה ש... אם עכשיו יש ילדים בתיכון שרוצים לכתוב עבודה ורוצים להכיר את השורשים שלהם, רוצים להכיר מאבקים, יכולו להיכנס לאתר הזה ולראות. עכשיו, כשהתחלנו לעבוד על זה, הבנתי כמה אני, שחשבתי שאני יודעת, לא יודעת כלום מהחיים שלי. לא מכירה. כי החומרים היו תקועים בארגזים בתוך בתים של אנשים, ובתוך כל מיני... זהו, זה ממש עבודת נמלים. כן, ואין... עכשיו, מה זה תיעוד? זה בואו ניקח את התמונה הזו, אוקיי? זה תמונה מהקמה של הקשת הדמוקרטית המזרחית, מאבק הקרקעות, אוקיי? זה ממש עבודה שלמה, להבין מי אנשים שנמצאים. אנשים פה. כן. יוסי דהן נמצא שחור. יוסי פה עם, כן. עם הרעמה שיות שחורה. נכון. וואי, איזה קטעים. וזה כל התמונות האלה, שכבו בארגזים, וגם הרבה חומרים אחרים, יש לנו נשים שהיו פעילות בשנות ה-70 במאבקים של דיור ציבורי. וירדנה. כן. יש פה הרבה. אני אשכרה מכיר את כולם. אתה דייג, אנחנו גם נשב איתך לעבור על הארכיון. חסר לנו שמות של אנשים. ויש לי, יש נשים חד-הוריות שנלחמו לדיור ציבורי בשנות ה-70, אספו את החומרים האלה, אבל אף אחד לא חשב שזה מאבק שגם עכשיו קיים. כן, שאף אחד לא חשב שהמאבק שלהם מספיק חשוב בשביל לקחת, ועוד מעט זה אנשים שהולכים ונעלמים. החומרים האלה יעלמו יחד איתם, בלי שנשמע את הסיפורים שלהם ונכיר אותם. אתה יודעת, זה מדהים אותי, כי בעולם כולו, מה שאת עושה, מדינות משלמות על זה הון תועפות כדי שיעשה. כאילו שיהיה ברור, מדינות פשוט נלחמות לבסס את ההיסטוריה, שבעל פה, שבכתב, שבגזרי עיתונים, שבממואר. תאמין לי שאני מדברת עם אנשים שאומרים, רציתי לתרום לארכיון כזה אחר של המדינה, והמדינה לא רוצה. אבל גם חלק מהאנשים, שכמובן הם פעילים, רדיקליים, מאוד ביקורתיים, גם לא רוצים להעביר את הדברים האלה למדינה, כי אני אתן לך את הדוגמה הכי פשוטה. יכול להיות שעכשיו אני אראה לך תמונה, תראה תמונה של הפנתרים השחורים בהפגנה, בכיכר ציון. אין לי אותה פה. סתם לדוגמה. תמונה של פנתרים שחורים מפגינים בכיכר ציון. בארכיון שלי, כשאתה תראה את הפנתרים השחורים ואת המשטרה, איך אני אתייג את זה? כנראה שאני אתייג את זה כאלימות משטרתית, את מה שקורה שם בסיטואציה הזו של ההתנגשות. הבנתי אותך, אוקיי. איך יתעדו את זה בארכיון אחר, נניח בארכיון המדינה? הם לא כתבו כנראה אלימות של אזרחים או... פרעות, מרד, מרד ועדי סליב. נכון, נכון, נכון. איך יתעדו את התמונה הזאת בגבעת עמל? זה אחד מהפינויים בגבעת עמל, בשכונת גבעת עמל בצפון תל אביב. זאת אומרת שיש מסגור של המדינה והתקשורת, שזה מסגור שאנחנו רוצים להימנע ממנו? אתה, אם אתה רוצה, זה תמונה של פינוי בגבעת עמל. תראו כמה שוטרים והסמניקים באים לפנות משפחות נורמטיביות לחלוטין, אני חייב להגיד. עכשיו, יכול להיות שעוד 10 שנים, אם לא נאסוף את הסיפורים של המאבק הזה וניקח את החומרים, הם לא יהיו. אנשים יעברו, ימשיכו בחיים שלהם, אולי חלק מהם כבר לא יהיה מי לדבר, לא יזכירו בדיוק מה היה. אבל אני מדברת גם על העתיד הקרוב, גם העתיד הקרוב, וגם העבר הקרוב, וגם העבר הרחוק. יש לנו פה חומרים מהקמה של הקשת הדמוקרטית המזרחית, יש חומרים מהפנתרים השחורים, אבל זה עוד דברים שאנחנו מכירים. זה מסוף שנות ה-90. כן, זה אני מכיר, זה אני מכיר טוב, כן. מסוף שנות ה-90. אני גם הייתי שם. עכשיו, אני חייבת להגיד לך עוד משהו שמבחינתי, סתם אני לוקחת מאבקים עוד פעם של אמהות חד-הוריות, בסדר? יש אמהות חד-הוריות שהיום יוצאות לאוהלים בשביל להיאבק על דירה של דיור ציבורי. יכול להיות שאם הם היו מכירות את הסיפורים ואת ההיסטוריה קצת, ונניח יכלו לראות ולשמוע את הסיפורים מנשים אחרות שעשו את זה לפני 20-30 שנה, שהקימו פה, בתחילת שנות ה-90 היו פה מעלה מחאה מחוץ לכנסת. יכול להיות שאם הם היו שומעות מהם את הסיפורים, אז אותם נשים היו אומרות להם, תקשיבו נשמות, זה זה משהו שהצליח, זה לא הצליח. יש לנו סיפור שהסטודנטיות ידעו של מרסלה דרי מאשדוד, שאמרה שהיא בהתחלה במשך שנה, שנתיים, חסמה באשדוד, יחד עם נשים חד-הוריות אחרות, כדי לצאת מהשכונת קרוונים שהם נמצאו בהם. עד שהם אמרו, די, נחסום את נמל אשדוד. חצי יום חסמו את נמל אשדוד, גרמו למדינה להפסדים של מיליונים. ומה קרה? יום אחרי זה שר השיכון הגיע לפגוש אותם, נתן להם פחות או יותר כל מה שהם רצו.
אחרי מאבק של שנים. זאת אומרת שאת לא אני בעצם... אני רוצה ללמוד מזה גם, גם מהפרקטיקות. היו הצלחות והיו כישלונות, והיו אנשים שאנחנו אפילו לא מכירים. יש מאבקים, התנחלות בקטמון שהייתה בסוף שנות ה-80, אנשים שאמרו, הכסף הולך, הסיסמה הזאת של כסף לשכונות ולא להתנחלויות, הגיע בדיוק מהאנשים האלה, שאמרו, אתם דוחקים אותנו לצאת להתנחלות, ואנחנו לא רוצים, רוצים להמשיך לגור בשכונה שלנו, אנחנו נקים התנחלות במקלט, נראה אתכם מפנים אותנו. את לא אומרת לסטודנטים, תקשיבו, בוא נעשה עבודת תיעוד ארכיונית בשביל הפן וזה, את אומרת, יש משהו מעבר. אני מציעה, היות ואני רואה את החברה הישראלית ואת מארג המאבקים החברתיים, גם כלי לשינוי. זאת אומרת, לא רק בוא נאסוף חומרים בשביל הכיף שיהיה לאנשים. זה כלי לשינוי גם לסטודנטים, אבל מבחינתי זה המתנה הכי גדולה שאפשר לתת היום לקהילה של פעילים חברתיים, של אקטיביסטים, של אנשים שנאבקים וביקורתיים באופן כללי, וגם לכל אחד שרוצה להכיר את הסיפורים והאנשים שהיו חלק אינטגרלי ומשמעותי מההיסטוריה של מדינת ישראל, אבל אף אחד לא מכיר את הסיפורים שלהם, כי הם לא היו מעניינים מספיק ולא היו בצבע הנכון, או תהיגו אותם כבחיינים, או כעניים, או כחסרי חשיבות, ואני חושבת שזה בדיוק מקום לעשות תיקון, עם הרבה אנשים שכבר מתגברים לגיל שאנחנו נהיה פחות או יותר האחרונים לראיין אותם. מה אתם צריכים מהאנשים שרואים אותנו? אני הייתי רוצה שני דברים. אחד, אנחנו עוד בתהליך של הקמה, זה ממש משהו שנבנה בחודשים האחרונים. אני אשמח מאוד, אנחנו, יש לנו גם פינה באתר העוקץ, ויש שם את כל הפרטים, אנחנו נפרסם גם את כל הסיפורים שאנחנו מעלים, ובקיץ נעלה אתר מסודר, יהיה אפשר לראות הכל. מה שהייתי רוצה זה מי שמתעניין, מי שחושב שקרובי משפחה, שכנים, חברים, או הסיפור שלו עצמו, אם יש לו פריטים להעביר לנו, ואני מדברת על דברים כאלה, זכותונים, תמונות, דוחות, פרוטוקולים, אפילו סיכות, חולצות, שלטים. מדהים. אם מישהו יש לו שלט, פלייר מוזמן להעביר לנו גם. אנחנו רוצים לשמוע את הסיפורים, לראיין אתכם, ללמוד מכם וללמוד מהסיפורים שלכם, ללמוד וללמד, גם בשבילנו וגם בשביל הדורות הבאים מבחינתי. והייתי רוצה שאנשים פשוט יעבירו לנו חומרים ויספרו לנו את הסיפורים, אז אפשר לפנות אלינו בשמחה, לכתוב לי, ספיר סלוצקר אמרן, בפייסבוק, הדברים יגיעו אליי, באחריותי, ואני מאוד מקווה שתהיה פה הזדמנות לעשות איזשהו תיקון. אז הנה, אני אגיד לכם מה נעשה. תנו לי את שלוש. ככה, יש לנו גם פייסבוק, גם טוויטר, גם אינסטוש, גם יוטיוב. אז אנחנו נחתוך את הסרטון, אנחנו נעלה אותו עם כל הפרטים, אנחנו נשים עליו את הכתובות שאתם יכולים לפנות לאנשים. אני באמת חושב שזה מעשה שחייבים לעשות, והוא חשוב לדורות הבאים. ספיר סלוצקר אמרן, תודה רבה לך, בהצלחה. אני רק אגיד, אנחנו מתחילים את הקורס השני על מאבק מזרחי ב-30 שנה האחרונות, במכלל המנהל, פתוח לכל המסלולים, לכל התארים, מוזמנים מאוד להצטרף. חשוב מאוד. יאללה, תצטרפו, תקשיבו, זה דבר יוצא מן הכלל, התמונות האלה, אולי אני אמצא את עצמי באחת מהן. תודה רבה, אנחנו עוברים למעברון, ולאייטם שמרגש אותי, האייטם הבא. לא מגביל אתכם בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות, תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה אני מדבר. הגעתם אליי, כרגיל, הייתה פה החלפה זריזה. תראו אותה, אל תראו אותי, תראו אותה. זאת נעמי לויצקי, ילדה רעה מאוד. זה הספר שבילה איתי בכמה וכמה מקומות. נעמי, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו צריכים גילוי נאות, נכון? וואלה, ועוד איך. פעם ראשונה שאנחנו נפגשים פה. באולפן, כן, עם מצלמות. בדרך כלל אנחנו נפגשים בלי מצלמות. אנחנו חברים... חברים טובים. כן, אבל הזמנתי אותך לא בגלל שאת חברה שלי, זאת האמת. הייתי מזמין אותך גם אם לא היית חברה שלי. אחרי שקראתי את הספר הזה, הייתי מזמין אותך לרעיון. אבל אנחנו חברים. אני רק אגיד כמה דברים שנעמי עשתה ככה בחיי הקצרים. היא הייתה עיתונאית בחירה בידיעות אחרונות, היא הייתה שותפה בפאנלים טלוויזיונים כאלה ואחרים, שחלק מהתוכנית הזאת בנוי על הכתפיים שלהם. היא גם כתבה ספר שלדעתי הוא אולי אחד הספרים החשובים ביותר במדינת ישראל על בית המשפט העליון, שנקרא העליונים. היא כתבה עוד כמה ספרים, כבודו וכו' וכו', היא כתבה ספר ילדים, אשת אשכולות, רנסנס וכו' וכו', אבל זה הספר עליה. נעמי, אחרי שאמרתי את כל זה, את רוצה שאני אוסיף עוד משהו?
לא, אני חושבת שאני הולכת. לא, אז אל תלכי, חכי, כי מכאן זה רק יכול לעלות סתם. עכשיו בואי תסביר לי, תראי, אני קוראת, אני ישבתי לקרוא את הספר הזה לבד, עם מוזיקה באוזניים, ואז חברה שלי אמרה לי, אתה שם לב שאתה קורא את הספר ועושה פרצופים לכל העולם? אז אמרתי, לא, זה כנראה בגלל שאני משתתף. אני יכול לקרוא לזה היסטוריה של מדינת ישראל דרך העיניים של ילדה רעה? אתה יכול לקרוא חלק מהיסטוריה של מדינת ישראל דרך העיניים, לא רק של הילדה הרעה, גם של אבא שלה. כן, כן. זה סיפור. יצא לי להיות בצמתים, עכשיו יש לי גישה להיסטוריה, זה כל מי שמכיר אותי יודע, זה ניינקתי מהוריי עם חלב אם. לגמרי, כן. כמו גם מוזיקה קלאסית. בפירנציה עבדתי עם פינק פלויד. אבל אני רוצה להגיד לך, שאני חושבת שיש פה דברים, שפשוט, אני לפחות לא ידעתי את הסיפור המדהים, על הנוער הציוני בהונגריה. יופי. בבודפשט. מצוין. אני, זו נקוד, תקשיב, יש דברים, יש פנינות שאתה מגלה בספרים. בנגזי ברגן בלזן של יוסי סוכרי, גילה לי משהו על יהדות בנגזי. הספר הזה מגלה לי משהו על יהדות הונגריה. בודפשט. בודפשט, אוקיי, בואי נתמקד. שאני, כאילו, מאיפה את מביאה את כל הסיפור הזה? מאיך את הולכת? בסדר, ספרי את. טוב, יש בן אדם שקוראים לו דוד גולד. שהוא היה פעיל שם, הוא גם מוזכר בספר, וזה קבוצה של נוער שגזיפה מסמכים. היה בן אדם אחד מבוגר שם, שניהל את כל העסק הזה, כדי להציל יהודים. זה סיפור מדהים. תסביר לי. זה צריך לקרוא. איך אף אחד, ואני שואל עוד הפעם, כי זה החשיבות, באמת, בספר הזה גם צריך להגיד, שזורים אירועים מרכזיים במדינת ישראל, אבל לא כאילו... לא רק. כן, ברור. אני נכנסת להיסטוריה של אבא שלי, שזה כבר אוקראינה, ולאמא שלי זה בודפשט, ואני כאן, זאת אומרת, זה... זה גם סיפור על מישהי, כאילו, על ילדה שגודלת בתוך התוואי הזה. זה סיפור על ילדה נטושה. כן. שקודם כל נלצה להיאבק על קיומה בעולם הזה מגיל שהוא פחות מארבע. הוא מסביר הרבה דברים. שאפילו את השם שלי המצאתי בעצמי מול הגננת. נכון. לא ידעת. לא, בספר, כמובן שלא ידעתי. יש... איך קוראים לך נעמי? אף אחד לא ידע. מאיפה הבאת את נעמי? אני לא יודעת. בא לך בראש? עמדתי מול הגננת, לא ידעתי מה להגיד. אמרתי, נעמי, יכול להיות שבדרך לגן מישהו צעק נעמי. ילדה שעוד לא בת ארבע. שמרתי השבוע הזה, לא ממגילת רות. אבל את כאילו, את גדלה והקורא גדל איתך, לא במסכת שכאילו רק, לא נוח לילדה הזאת. היא עוברת... טלטלות ומסעות. טלטלות, כן. אבל הקורא גם גדל איתך דרך סיפורים שאת שוזרת אבא, אמא, אני, מאהבים, בני זוג, רמטכ"לים לשעבר, שנכנסים ויוצאים מהחיים. זה נראה כאילו, אם הייתי צריך להגדיר מחדש, את כל הזמן שואלים, מי זה הצבר האולטימטיבי? מי זה הישראלי האולטימטיבי? אולי הם טעו. אולי צריך לחפש איזו אישה שעברה את המסע הזה. זה חתיכת מסע, שאני לא מצטערת על אף רגע בו. עם הילדות הייתי קצת מסדרת את כן, זה אחרת. כן, יש הרגשה שם. אבל סך הכל, אני חושבת שאתה מכיר את הכללה הסינית הידועה. שנולדתי, שיהיו לך חיים מעניינים. בילדות אני לא אחראית לזה, אבל בבגרות אני חושבת שיש לי איזה מניה בתוך זה שהחיים שלי מאוד מעניינים. אני מנתבת אותם. אני לייט בלומר, לקח לי זמן למצוא את עצמי עם ילדות כזאת ו... אפשר היה בקלות להידרדר. אני חייבת הרבה מאוד לפסיכולוגית נפלאה, חווה קירשנר, שפשוט פתחה אותי והביאה אותי לדבר הזה שאני מסוגלת לכתוב ככה. אבל את גם עושה עבודה תחקיר על עצמך, כאילו... עשיתי תחקיר, כן. כי מחקתי 4 שנים מחיי. פשוט מחקתי, עשיתי על זה דלית. ומחיקה כל כך מוצלחת שגם אחרי שעשיתי את התחקיר שום דבר לא חוזר. זאת אומרת, אי אפשר לשאול את השאלות על זה עכשיו. אפשר על מה שאמרו, מה שסיפרו לי, אפשר. אני מעצמי לא זוכרת שום דבר. מחקתי שפה, מחקתי כל מה שהיה מקושר ל4 שנים האלה. את יודעת, אומרים שילדים זה עם נורא. לא, זה עם נהדר. את גם כתבת ספר ילדים בסוף. בטח. לא, אני רוצה... אני גם כותבת פה כל השמים המבוגרים. נכון, וזה בדיוק הקטע. כאילו, אומרים שילדים זה עם נורא, אבל את מתארת את הילדים... נהדרים. בתור הסביבה הכי תומכת שלך. בוודאי, בוודאי. אבל לא שמרתי איתם על קשר. כאילו... לא, מחקתי אותם. מחקתי את הכל, את כל
ארבע שנים האלה פשוט עשיתי על זה דלית, כולל הכל, כולל ילדים שמאוד אהבתי, הכל. אחר כך חזרתי אליהם על ארבע, כדי שיספרו לי, כן. באתי, ולשמחתי, לקחו אותי ביד, לקחו אותי ביד לשכונה שגדלתי בה, לקחו אותי לגן, לקחו אותי בית ספר, לא זכרתי כלום. ועדיין הזיכרונות לא נקלטים. ולא את הגננת ולא כלום, לגננת יש ויקיפדיה. אבל הזיכרונות לא נקלטים, זאת אומרת, לא, שום דבר לא. לא חזר. בואי נדבר על הרגע שבו את כן מתחילה, זה כאילו את שם, זה הרגע שאת עוברת... קינג דיוויד מתחילה כבר לזכור. חזקת אביך, נכון? את עוברת לחזקת אביך ואימך, אביך לא הביולוגי. כן, עובר. אני חושבת שאם אני לא הייתי כזאת פייטרית, אז עד עכשיו עוד הייתי שם עם שני הסכנים האלה. ואז את מתארת את החיים שלך, ואת כאילו, את עוברת דרך מאורעות שהן פיקים, אבל זה לא רק פיקים שלך, זה גם פיקים... כן. אבל אני מביאה אותה מנקודת מבטה שלי, של הילדה. של הילדה. כן. ולעצמי אני מתייחסת בגוף שלישי כילדה, וכמבוגרת כבר בגוף ראשון. הייתי חייבת להרחיק את עצמי. התוצאה היא הרחקה וקרבה והרחקה וקרבה, ואנשים אומרים שבחינה ספרותית זה יוצא מאוד מעניין. יצא מאוד מעניין, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה פוליטית דווקא, כי את גם פוליטית. אני פוליטית, אני תמיד פוליטית. חברה של מנחם בגין. בתור ילדה בת... נכון, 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 חברה של מנחם בגין. הלכנו לטייל יחד ברוך. לילדים אי אפשר לשקר, ילדים קולטים את הדברים האלה. כן. מנחם בגין היום מסתכל על המצב, מה הוא אומר? וואי, הוא מתעלף, הוא מתהפך. אבא שלי מתהפך, מנחם בגין מתהפך, כולם מתהפכים בקבר. לגמרי. את גם חברה של משה דיין? כן, שאותו גם אהבתי. את ח... מאוד. כן. כדמות... מה, אני מכירה אותו מגיל ארבע? כן, כדמות מגוננת. כן, כן, הוא התייחס אליי כמו אל בן אדם מבוגר. זה מה שאני רציתי. כן, גם מספר. יש פה פן אחר של משה דיין שמתגנם, מה שאני לא הכרתי. את גם חברה של יצחק רבין? את מכירה אותו? לא, אני לא חברה של יצחק רבין. לא חברה, אבל יש לך שיחות איתו. לגמרי, יחסים עיתונאי וראש ממשלה או שר ביטחון, זה כל מה, לא הייתי חברה שלו. אמרת למשפט אחד בספר שלא יוצא לי מהזיכרון. נכון. מה המשפט? הוא ראש הממשלה היחיד שאף פעם לא תפסתי אותו משקר. זה הימם אותי. כאילו את, ואת הכרת את כולם. וכולם, וכולם שיקרו לי ותפסתי את כולם. כל היה נוכחי? כולם, כולם. כולם משקרים? כן, החל מיצחק שמיר כולם, מפני שיצחק שמיר היה הראשון שאני עבדתי איתו, כעיתונאית. ואני באמת כאילו, בתור מישהי שעברה את כל הדמויות האלה, את כל, ואני, הספר העליונים, באמת כאילו, אני לא פה פותח את כל הספרים שלך, אבל זה מאסטרפיס, נשים רגע בצד. עכשיו, הילדה הזאת שמסתכלת, והיא כבר אישה, ומסתכלת על החיים, ואת יודעת, אנחנו נמצאים במצב מאוד רגיש ועדין. צריכה להוסיף עוד פרק. עוד פרק. מה קבר? לא, תגידי לי, אבל הפרק הזה, איך את רואה אותו? מה את רואה? כי תראי... הולך לקרות פה? כן. הילדה הזאת, אני אגיד לך מה הכי ריגש אותי בספר, זה שהמקום קרוב אליה כמו עצמה. המקום הזה קרוב אליי מאוד. זה אני, ישראל זה אני, מדינת ישראל. זה הדהים אותי. ואני רואה את זה נחרב, ליבי נצבט, ליבי נשבר, ליבי נשבר. אנחנו לא היינו כאלה. אנחנו גם אחד את השני הורגים מכל מה שקורה. אני כותבת את זה בספר שאני מרגישה לפעמים כמו גולה בתוך ארצי שלי. בעצב רב אני כותבת את הדברים האלה. ואני... אתה יודע מה? הייתי במבצע שלמה. הצלחתי להתגנב שלא נתנו ויזות. בדברים האלה, כעיתונאית, אי אפשר היה לעצור אותי. שלושה שבועות כמעט הייתי שם עם היהודים האתיופים, והבאנו אותם ארצה. ומה? תשמע, אני הפעם האחרונה שהייתי בטלוויזיה היה דווקא בכאן. אחד אחד, ערוץ 11. הנהג שהביא אותי היה... נהג ממוצא אתיופי. מה שהוא סיפר לי בדרך על הגזענות שהוא נתקל בה, נשמתי פחר שיש הרבה גזענות בסדר. אני אלרגית לעניין הזה לגמרי. לגמרי. יש לי דרום אפריקה, יש לי רקורד. זה גם אחד הסיפורים המרהיבים. כן, 5 שנים הייתי שם מוחרמת. את היית פרסונה נון גרנטה בדרום אפריקה, אמרו לך אל תבואי, את באה בצוהר. כן. אפילו כשבאתי כבר לא הייתי פתוחה שיתנו לי, אבל הוא הרים את המחשב, הרים אותי במחשב, וואו, מיס לויצקי, you've been here before, הלב שלי נפל. אתה ברדקיסטי. אז אמר לי, no, no, it's all finished, no, you can. כנסי, נגמר האפרטייד. נגמר. ואת נלחמת אקטיבית נגד הדבר הזה. אקטיבית, אני כותבת, זה מה שאני עושה.
אבל הצלחתי להתחבר לכל מיני אנשים מחתרתיים שעבדו נגד האפרטהייד שם, לא, זה אחד מסיעי חיי, זה להיות בהשבעה של מנדלה. זה, אני ישבתי ככה, על יד נשיאינו עזר ויצמן, אני שמעתי את אמנדה, אמנדה, חופש, חופש, ברחובות של פרטוריה, זה פשוט היה כמו צליל כזה בכל ה... זה היה רגע מרהיב. זה, ועליית יהודי אתיופיה, זה היה עוד רגע מרהיב של חיי. תשמעו, חבר'ה, אני ידעתי שאני אשאל את השאלות, ואני אהנה לשאול את השאלות, אבל אני מקווה שמה שעשיתי לכם, זה את הרצון ללכת ולקנות את הספר ילדה רעה, שיצא בהוצאת הקיבוץ המאוחד. אני גם הייתי ממליץ לקרוא את העליונים, אבל תתחילו בזה. זה ספר מרהיב. נעמי לויצקי, תודה שהייתי. תודה רבה, אני. תודה רבה. ולא בכית, אפילו את מחייכת. איתך אי אפשר לפקוד. אמרתי לך. מעברון, ואנחנו הולכים לאייטם של הרוקנרול שלנו. וואו. לא מגביל אתכם בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה, אני מדבר. הנה, אני חוזר אליכם פה באולפן, מנסים לבדוק איך זה קורה ומה עושים, אבל יש לי תגובה אחת להקריא, תקריאו לי באוזן, אני אגיד אותה. אילנה קרסן אומרת שאחרי הבחירות, היועמ"ש יהיה חייב לבדוק מה קרה עם העדויות, איך נסגרו העדויות בוועדות, ונורית קורן תצטרך לתת דין וחשבון על מה שקרה שם. כמובן שזכות הציבור לדעת. תראו, חברות וחברים, הנושא הזה הוא מאוד כואב. הנושא הזה ייפתח עוד הרבה פעמים פה בתוכנית, אני מבטיח לכם, אין סיכוי שהוא יורד מסדר היום. אם הניו יורק טיימס יכול להרשות לעצמו, גם הני זובידה יכול להרשות לעצמו. כל מי שיש לו תגובה מוזמן, נשים אותה באתר שלנו, על הפייסבוק, על הטוויטר, יוטיוב, מה שתחליטו, אינסטגרם. אנחנו נקריא ונדבר על זה, זה מה יש. אבל עכשיו, אני רוצה להזכיר שזה החלק האומנותי השני שלנו בתוכנית, כי החלטנו לעשות משהו מעניין. נומקה. היי. מה שלומך? טוב, תודה. מה זה נומקה? נומקה זה השם של המוזיקה שלי, של ההרכב שלי, ויש לי להקה. שימו לב, יש את הגיטרה, פנדר, נכון? נכון. טלקסטר? אכן. אכן, בבקשה, אח שלי עם סטטוקסטר, עם טלקסטר, זה מגניב, אני קצת מהבית מכיר, זה מה שעשה לי את הרעש. נומקה, בואי ספרי לנו מי את ומה את עושה. אז קוראים לי נועם סדן, אני גר בתל אביב, במקור מלהבים. בדרום, ליד באר שבע. נכון. ויש לי להקת בנות, כן. מגניב! אנחנו מנגנות בכל מיני מקומות בארץ. אני יכולה להגיד גם איפה ומתי. בטח, כמובן, תעשי פלאגים למה שבא לך. אז בראשון למרץ יש בעצם ליין הופעות שנקרא גג חשמל בתל אביב, ברחוב גבולות. ובשמיני למרץ יש פסטיבל קומיקס באוזן בר של חבורת A4, וב-20 למרץ אני מגיעה לירושלים, לפרגמון, לפסטיבל שנקרא מציירים שפם בפרגמון, על קונספט של פורים. אנחנו שומעים את היי קאט ברקע, רק שתדעי לך. מגיע. ומה שאנחנו נעשה זה גם עם נומקה, שזה אחלה דבר, להקת בנות, רוקנרול, אנחנו נעלה את כל הפרטים האלה באתר שלנו כדי שיהיה. אבל בואי תספרי לנו, בואי תספרי לי, איזה סוג של מוזיקה את עושה? מה הקטע של להקת בנות? כי זה מגניב, כאילו, I like it, אבל... כן. אז האמת שאני עושה מוזיקה שהיא סוג של אינדי רוק, אבל גם היא מאוד קליטה ופופית. אנחנו מנגנות, יש לנו גיטרות, בס, טופים, קלידים. הבחירה לנגן עם בנות לא הייתה כקונספט, פשוט אלה החברות שלי, ואני מנגנת איתם גם בלהקות שלהם. בקיצור, יש לך חברות מגניבות, ואתם יכולות לתת בראש, וזה יתחבר לכם ביחד. ואמרתי, אם אנחנו כבר מגניבות, אז למה שלא נעשה את המגניבות ביחד? זה פשוט כיף לנגן. I like it. ותסבירי לנו, אתם כולכם עכשיו בתל אביב, שזה כאילו מרכז היצירה הישראלי? אנחנו כולנו בתל אביב, אבל כמובן שכולנו לא במקור מתל אביב. אין כמעט כזה דבר במקור מתל אביב. ברור. ואתם יושבים עכשיו, יושבות עכשיו ביחד, עובדות על תקליט חדש, איפה מוצאים אתכם, בנדקמפ, מה עושים? אז אפשר למצוא אותנו בכל הפלטפורמות, ספוטיפיי, אפל מיוזיק, בבנדקמפ מן הסתם. אנחנו עובדות על אלבום חדש, שעתיד לצאת ב-2019. או, פנטסטי. אז עכשיו אני מבין, כולם פה בציפייה, כאילו כולם דרכו את עצמם, ויש לנו פה חיבור.
אני רוצה שתנגני לנו בבקשה ותשאירי לנו בבקשה, זה אפשרי? אני מאוד אשמח. יאללה. אני אנגן שיר שהוא קאבר של סזה. יאללה, אוקיי. בבקשה. It's all yours. איזה מגניב זה. Hobbies, even a new hoe too. Maybe she can come help you. Maybe she can come lick you. After we're done, what's done is done. I don't want nothing else to do with it. Let me tell you a secret. I've been secretly banging your homeboy. Why are you in Vegas? All up on Valentine's Day. Why am I so easy to forget like? I did. Oh no, she didn't. I'd do it again. Leave me lonely for pretty women. You know I need too much attention for shit like that. You know you want for shit like that. I could be your supermodel if you believe. If you see it in me, see it in me, see it in me. I don't see myself. Why I can't stay alone just by myself. Wish I was comfortable just with myself. But I need you, I need you, I need you. Ooh, just get a load of them, they got chemistry. All they could say, we're like brother and sister. Look so good together, bet they fucking for real. And it was right, that's why I stayed with you. The dick was too good, it make me feel good for temporary love. You were just temporary lover. Leave me lonely for pretty women. You know I need too much attention for shit like that. You know you want for shit like that. I could be your supermodel. Why I can stay alone just by myself. Wish I was comfortable just with myself. But I need you, I need you, I need you. ייי, מגניב. רגע, אז תגידי לי, אתם לא עושות רק קאברים, נכון? כמובן שלא. חומר מקורי. חומר מקורי. בהופעות יהיה חומר מקורי שלכם. עברית או אנגלית? לא שאלתי. אז בעיקרון באנגלית, אבל יש גם חומרים בעברית נרקמים להם לעתיד. זאת אומרת שאתם תעשו גם וגם? ההופעה כרגע היא כמעט כולה באנגלית. אז יאללה, עכשיו בואו נעשה עוד פלאגים להופעות. בואי תגידי איפה אתן מופיעות לאט, כדי שאנשים יזכרו. בסדר, יום. אז אנחנו מופיעות בגג החשמל, בראשון למרץ, בתל אביב, ברחוב גבולות. חוץ מזה, בשמיני למרץ, באוזן בר, בפסטיבל A4, פסטיבל קומיקס. וב-20 למרץ, בפרגמון בירושלים, מציירים שפם בפרגמון, תבואו מחופשים עם שפמים, זה כל הכיף. תשמעי, התלהבו מהנגינה שלך, הם מבקשים שכשאני אומר לכולם שלום, ערב טוב, אנחנו ניפגש ביום שלישי, שתנגני בזמן שאנחנו נפרדים מהרולר איזה משהו שניגנת, כי היה להם מגניב להעלה, אז אם את יכולה לנגן, אני מודה לכולכם, לילה טוב, אנחנו נתראה ביום שלישי, זה מגניב שיש לנו פה כזה מוזיקה לייב, נומקה, אני מצליח לחפש אותה, זה אחלה.